شو رجلاند يا لسكتان يا لسكتان يا لسكتان يا רק לפני יומיים חגג ניצול השואה חיים מדר יום הולדת 93. האיש שהסתכל למוות בעיניים ושרד רעב, קור ופחד במחנות העבודה בתוניס, לא העלה על דעתו שדווקא פה, בבית, בישראל, הוא ייאלץ להתמודד עם הזנחה, בדידות וניכור אכזרי. מה זה הדלי הזה? אני ממלא אותו מים בקופסה כזאת ששדתת, אני שופך עליה מים, שוטף, ראשי סבון, פעמיים, שלוש, ואני מתגדיה. זה האמבטיה שלך? הדלי הצהוב? זה מספיק, כן. הוא חי בדירת חדר וחצי, הבית מוזנח, בחלל ריח של תחב, כמעט ואין אוויר. בכל פינה רהיטים ישנים, תמונות עטופות בחורי הקביש וספרים מאובקים. על מיטת הברזל, עליה הוא ישן, המצעים והשמיכה לא הוחלפו כבר חודשים ארוכים. ככה סבא של מישהו חי זה קרית שלא הוחליפו, הסתכלו. מה זה? התנאים קשים, הדלות וההזנחה ניבטים מכל פינה בחדר, וגם המקרר רוב הזמן ריק לחלוטין. אם הוא אוכל, זה בדרך כלל זרעים, ירקות, פירות, כמויות קטנות, רגל שהוא סוחב מאז היותו נער במחנות העבודה בתקופת השואה. יש פה הזנחה שקשורה קודם כל למשרד הרווחה. אני חושבת שהם היו צריכים להיות בתמונה, במיוחד שהוא ניצול שואה, בן 93, ערירי, בלי משפחה, בלי ילדים. את האמת גם לא פעם ולא פעמיים התרעתי במחלקת הרווחה, שהוא חי בתנאים שלא נאותים לגור, ולמה אתם לא עושים משהו. והיא מבחינתה אמרה שהיא לא יכולה לעשות כלום. זאת אומרת, זו התשובה שקיבלתי. אז זאת אומרת, אם הם אומרים שהם לא יכולים לעשות כלום, מה נשאר? בעצם למי לפנות? הוא נולד בג'רבה. כשהגרמנים הגיעו לתוניס, הוא ניצל רק בגלל היותו נער חסון שהתאים למחנות העבודה. בגיל 20 עלה לישראל לבד. את כל בני המשפחה איבד בשואה. הוא התגייס לפלמ"ח, לאחר שירותו התגורר במעברה, עבר מדירה לדירה, תמיד לבד, עד שקיבל לדירת החדר בעקור. מאז הוא חי שם, מוקף רק בצמחים שאותם הוא מטפח כבר שנים, היחידים שמחזירים לו אהבה. אני רואה שאתה מדבר על הצמחים, יש לך אור בעיניים. כן, כן. האמת, האמת, אני מודה את האמת. האמת. אין יותר טוב מזה, לא נהנים מהמקום, כל מה שעבר עליי, כל הצמחים. והייתי תקופות שבלי צמחים, הייתי, לא היה לי נעים בכלל. נחמתי, נחמתי עד שהסקתי את זה, החלקה הזאת. ברוך השם, תודה לה. לפני מספר חודשים מעד חיים ונפל, הוא נאלץ לעבור ארבעה ניתוחים ברגל. הפציעה הקשה מחייבת אותו לקבל עזרה, אולם כל הפניות לרשויות לא הניבו שום סיוע. כמה אפשר לשמור? כמה? מה? מה יעזור? מי יעזור? בימים האחרונים הוא שוהה במסגרת זמנית, אכסניה שמעניקה לו אוכל ומיטה. את הכסף למימון גייסו אזרחים ותושבים טובים שהתנדבו לעזור. בתוך ימים ספורים, אם לא יטופל, הבית יוצא לחיים צו פינוי קבוע, והשכנים קוראים לכל מי שיכול לבוא ולסייע על מנת להפוך את הבית ראוי למגורים. מדינת ישראל הזניחה את הקשישים, זרקה אותם, ואת הניצולי השואה במיוחד. וזה כואב, וזה קשה לראות את זה. ומישהו צריך לתת פה את הדין על הדבר הזה. בקרב האחרון בחייו מבקש חיים רק דבר אחד, לחזור לדירת החדר הצנועה לטפל בצמחים. הוא ימשיך לתת להם מים, הם ימשיכו לתת לו חיים. מי ישמע אותי? אף אחד. להפך, פה פורשים ניגון במי הכל. לא משלם בגרוש, יש בלי חיות.